ערב טוב לכולם, שיעור יהדות והורות ראשון לשנת תשפ"א. זה היום מאוד חגיגי, אני מרגישה מאוד חגיגית היום, כי הייתה הפסקה, הייתה לנו חופשה, היה לנו חגים, ותמיד אחרי שלוקחים חופשה זה מאוד קשה לחזור לשגרה, ובכלל לא ידעתי שיצא שיעור. עוד אתמול ניסיתי להתחיל לכתוב ולא יצא לי שום דבר, והייתי נורא בלחץ, ובסוף בלילה חלמתי, ובחלום הגיע לי השיעור, אז יש לנו שיעור, ברוך השם יש שיעור, ואני מקווה שאתם תהנו ממנו כמו שאני נהניתי להכין אותו. אז השיעור שלנו היום הוא שיעור על, שמתייחס לשתי פרשות, לפרשת וזאת הברכה, שקראנו בשמחת תורה, ולפרשת בראשית שהתחלנו בשמחת תורה ונקרא בבית כנסת בשבת. ובשיעור הזה ננסה לענות על השאלה איך מחזירים זוגות שיש להם מחלוקת בחזרה אחד לשני או לשנייה. מה אנחנו הולכים ללמוד, מה אנחנו לומדים מפה, או מה אני לפחות לקחתי מפה. אז אנחנו בעצם בפרשה האחרונה של חומש דברים של התורה, ובפרשה הראשונה של התורה, שתי הפרשות, אחת האחרונה ואחת הראשונה. וכל הברכה האחרונה של ספר דברים נקראת וזאת הברכה, וכולה מלאה ברכות, ואנחנו נפרדים ממשה רבנו. והייחוד של הפרשה הזאת של וזאת הברכה, זאת הפרשה היחידה שלא קוראים אותה בשבת כמו את כל הפרשות האחרות של התורה, אלא הפרשה הזאת נקראת ביום שמחת תורה. בארץ הפעם זה יצא בשבת, אבל כאן לא, כאן זה יצא ביום ראשון. ובכל שבת במהלך השנה קוראים את הפרשה, בבוקר את הפרשה של השבת, ובמנחה קוראים את הפרשה הבאה בתור, כאילו מתחילים כבר את הפרשה של השבוע אחריה, כדי להראות תמיד שיש קשר בין הפרשות. זאת שיוצאת, שחותמת את השבוע, וזאת שפותחת את השבוע הבא. אבל במקרה הזה של פרשת וזאת הברכה, לא מחכים אפילו שנייה כדי להתחיל מבראשית. כי בקריאה של שמחת תורה מתחילים מיד בבראשית, כבר בעלייה השביעית של הפרשה של וזאת הברכה. קוראים מיד את פרק, כל פרק א' של בראשית, ואת שלושת הפסוקים הראשונים של פרק ב' של חומש בראשית, ורק אחר כך מפטיר והפטרה. זה ההתנהלות של בראש השנה. ולמה מתחילים מבראשית מיד כשמסיימים את ספר דברים? אז אומר אבו דרהם, שזה הרב דוד אבו דרהם, שהיה פרשן שחי במאה ה-14 בספרד, הוא אומר, כמו שזכינו בסיומה, כך נזכה בהתחלתה. זאת אומרת, כמו שזכינו לסיים את התורה, כך אנחנו זוכים גם להתחיל אותה. זאת אומרת, שתהיה המשכיות, שאנחנו נזכה לסיים ולהתחיל מחדש את התורה. וספרי, שזה מקבץ של מדרשי הלכה, אומר, כדי להודיע, כדי להראות שחביבה תורה עלינו כדבר חדש, ולא כדיוטוגמה, שזה מצווה כתובה מאת מלך, כאילו עושים משהו בגלל שחייבים לעשות אותו, בגלל שיש עלינו איזה הכרח. אנחנו עושים את זה מאהבה, אנחנו עושים את זה כי אנחנו אוהבים את זה. אז האדם לא סופג את המצווה בגלל שכפו עליה אותה, אלא זה כאילו מצווה חדשה שכולם רצים לקראתה, לא מחכים אפילו שנייה, לא מחכים אפילו למנחה, מיד קוראים את הממשיכים, מתחילים לקרוא את התורה מחדש. וזה מתרחש בעצם משהו מאוד מעניין ומיוחד מעין כמו, כי ממתי מסיימים ספר ומיד מתחילים לקרוא אותו מחדש, ועוד חוזרים על זה שנה אחרי שנה. התורה שלנו נקראת ספר הספרים, אבל היא ממש לא כמו אף ספר אחר. כי אמנם התורה שלנו קרויה ספר הספרים, אבל היא ספר שהוא בכלל לא בצורת ספר. ספר הוא דבר מלבני, והתורה שלנו היא בצורה של גליל. התורה שלנו עשויה מקלף, והיא מגולגלת על מקלות עץ כאלה, שלמקלות האלה קוראים עץ החיים. וזה מאוד מעניין להסתכל על זה ולראות שבטבע אין בעצם שום דבר שהוא מרובע. כל הדברים בטבע הם עגולים. הגזעים של העצים, הגבעולים, הפרחים, עלי הכותרת, הכל בעגול, השמש, הירח, הכל בעיגולים. ורק אצלנו מעשה ידי אדם יש דברים מרובעים, דפים, ספרים, מחשבים, טלפונים, שולחנות, אצלנו דברים מרובעים.
אז אנחנו מבינים ואנחנו רואים שבעצם התורה שייכת לטבע. היא שייכת, היא עגולה, יש לה עיגול, היא כמו כדור הארץ. ובזוהר הקדוש כתוב שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא הסתכל בתורה, ולפי מה שכתוב בתורה הוא ברא את העולם. בשפה של הזוהר כתוב, הסתכל באורייתא וברא אלמה. זה קונספט שקשה קצת להבין, כי אנחנו חיים כאן בעולם הזה, ובעולם הזה יש מימד כמו אורך, רוחב וגובה שנקרא זמן. אבל הקדוש ברוך הוא מעל הזמן, לכן גם קוראים לו היה, הווה ויהיה. הוא חי את כל, אין אצלו, אין את הדבר הזה שנקרא זמן. אז הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. אז אנחנו רואים שלתורה אומנם יש התחלה, כי הקדוש ברוך הוא הסתכל בה וברא את העולם, אבל אין לה באמת סוף. כי כל סוף של התורה הוא בעצם התחלה חדשה. ויש לזה קשר מאוד הדוק לחג הסוכות שממש עכשיו נפרדנו ממנו. כי סוכות נקרא גם חג האסיף. זה הזמן שבו אוספים את כל התבואה בשדה ומאפסנים כדי שיהיה מה לאכול בימי הגשם שבהם מחכים לתבואה החדשה שתנבט ותגדל באביב ובקיץ הבאים. וכמו שאוספים את התבואה, ככה אוסף אותנו הקדוש ברוך הוא בסוכות לתוך הסוכה. כתוב בשיר השירים, שמאלו תחת ראשי וימינו תחבקני, שזה בדיוק צורה של סוכה כשרה, שיש לה שתי צלעות שהן שוות באורכן, כמו זרוע ואמה, ועוד צלע אחת שלישית שאורכה חצי משתי הצלעות האחרות, שזה ממש כמו חיבוק של יד. ומסביר הרב הדין שטיינץ, שמאלו תחת ראשי, אלה הימים הנוראים, ראש השנה ויום הכיפורים, וימינו תחבקני, הוא חג הסוכות. ומצאו לזה רמז בהלכה של סוכות, שנאמר בגמרא ששיעור דפנות הסוכה, כמו שאמרנו, הוא שתי דפנות שלמות, ושלישית אפילו טפח. טפח למדנו, אני למדתי בחג הסוכות הזה, שטפח זה 8 סנטימטר. וכצורת הדפנות, כך צורת הזרוע של היד שמחבקת. זרוע, אמה וכף יד. כלומר, הסוכה בעצמה היא כאין חיבוק של למעלה. ואם שמאלו, צד שמאל, מבטא את אימת הדין, שאנחנו למדנו שצד שמאל, יד שמאל זה דין, זה גבורה, הרי שימינו מבטאת את החיבוק כי זה צד החסד, והחסד מקרב אותנו אליו. החסד זה הצד שמלטף, הצד שעוטף, וזה הצד של חג סוכות. וככה כולנו אסופים בחיבוק צמוד ואוהב, שאחרי שסלחנו ומחלנו ונתנו מקום לאהבה, למלא בשמחה את הגוף ואת הלב. וככה בעצם מסתיימת קריאת התורה שלנו, של וזאת הברכה, ומתחילה מחדש בשמחת תורה במקום הזה שנקרא לב. הפרשת וזאת הברכה מסתיימת ככה, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, אשר ידעו השם פנים אל פנים. לכל האותות והמופתים אשר שלחו השם לעשות בארץ מצרים, לפרעו ולכל עבדיו ולכל ארצו ולכל היד החזקה ולכל המורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל. ומיד מתחילים מההתחלה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אז אנחנו רואים שהאות האחרונה של פרשת וזאת הברכה, של החומה, של כל החומה, של דברים, היא האות למד לעיני כל ישראל. והאות הראשונה שאיתה מתחילה התורה בראשית היא האות ב', ולמד ששמים אותו ביחד עם ב', אנחנו מקבלים לב. וזה אותו לב שנגדו נעננו את ארבעת המינים, וזה הלב הזה שבעצם מסרב להיפרד. ואיך אנחנו יודעים שהלב הזה מסרב להיפרד? כי הקדוש ברוך הוא אומר לנו, קשה עליי פרידתכם. ככה הוא אומר לנו הקדוש ברוך הוא. הוא מבקש מאיתנו להישאר איתו עוד יום אחד אחרי חג סוכות, אחרי 7 ימי החג, וליום הזה קוראים שמיני עצרת. וזה חג בפני עצמו, זה לא קשור לחג סוכות. סוכות הוא כמו שמצווה בתורה כתוב, בסוכות תשבו 7 ימים, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. המצווה היא 7 ימים בסוכות. שמיני עצרת זה היום השמיני כבר,
ומה הוא אומר לנו הקדוש ברוך הוא? תעצרו רגע, ביום השמיני תעצרו רגע. בארץ חוגגים את שמיני עצרת ושמחת תורה באותו יום, אבל לכאן בגלות, איפה שאנחנו חיים, שמיני עצרת הוא יום בפני עצמו, ושמחת תורה הוא יום בפני עצמו. לרבי מלובביץ' יש שיחה שלמה, או אולי אפילו יותר מזה, ומאוד עמוקה, על זה שלנו כאן בגולה, מחוץ לארץ ישראל, יש יום אחד שהוא כולו קודש, שבעצם בישראל הוא יום חול. אבל היום אנחנו לא נדבר על זה, בעזרת השם אולי יום אחד ניכנס לעומק של הדברים האלה. אבל סוכות הוא בעצם החג, חג של אחדות, שבו אנחנו נוטלים את ארבעת המינים, ומנענעים אותם כנגד הלב. וארבעת המינים האלה, אנחנו כבר למדנו ואנחנו יודעים, הם מסמלים את האחדות של כל עם ישראל. אנחנו לומדים את זה במדרש ויקרא רבה, ששואל אותנו, מה האתרוג זה? יש בו טעם ויש בו ריח. לאתרוג יש גם ריח שאפשר להריח, וגם טעם שאפשר לטעום. כך ישראל, יש בהם בני אדם שיש בהם תורה, ויש בהם מעשים טובים. המדרש משווה טעם וריח לתורה ולמעשים טובים. כפות תמרים, גם אלו ישראל. מה התמרה הזו יש בטעם, אבל אין בריח? כך גם ישראל, יש בהם בני אדם שיש בהם תורה, אבל אין בהם מעשים טובים. וענף עץ אבות, זה הדס, גם אלו ישראל. מה הדס זה? יש בו ריח, אבל אין בו טעם. כך גם בני ישראל, יש בהם בני אדם שיש בהם מעשים טובים, אבל אין בהם תורה. וערבי נחל, גם אלו ישראל, אומר לנו המדרש. מה הערבה זו? אין בה לא טעם ולא ריח. כך גם ישראל. יש בהם בני אדם שאין בהם לא תורה ולא מעשות ולא מעשים טובים. ועדיין כולם יחד, רק כולם יחד, יכולים לאפשר לנו לברך על נטילת לולב ולעשות את המצווה של חג הסוכות. רק שכל הארבעה אליה ביחד. למה? כי הקדוש אומר, מתי הוא מתעלה, מתי זה חשוב לו, כשהם עשויים אגודה אחת, כשכולנו ביחד, אז הקדוש ברוך הוא רווה נחת מאיתנו. גם אם אנחנו שונים, גם אם אנחנו לא אותו דבר, גם אם חלקנו אין בנו תורה, או חלקנו אין לנו מעשים טובים, מה שזה לא יהיה, אנחנו כולנו חלק מעם אחד. ואז אומר הקדוש ברוך הוא בשמיני עצרת, קשה עליי פרידתכם, קשה לי ששוב תיפרדו, כי אני יודע עכשיו שאתם יוצאים מהסוכה, כבר אין מצוות לולב, אין להחזיק את כולם ביחד. אני יודע שעכשיו עוד הפעם יהיו מחלוקות, ועוד פעם יהיו מגזרים, כמו שכתוב, לגוזר ים סוף לגזרים, שוב מתרחקים, שוב נפרדים. ולא רוצה, אומר הקדוש ברוך הוא, קשה עליי פרידתכם, קשה לי לראות אתכם כשאתם לא באחדות. אז הוא מבקש, בבקשה תעצרו עוד יום אחד, ותישארו מאוחדים עוד יום אחד, אפילו בלי המצווה של נטילת לולב, בשבילי. עוד יום אחד, לפני שאתם נפרדים, לפני שאתם חוזרים לשגרה, לפני שאתם נפרדים, אבל לא ממני, אלא אחד מהשני, או אחת מהשנייה. וזו כזו נחת בשבילי, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, לראות אתכם ככה מאוחדים ביחד, אז תישארו עוד יום אחד. תחשבו שזה כמו הורה שרואה את הילדים שלו רבים, ומושכים אחד לשני בשערות, או בבגדים, או נושכים, או מרביצים, וקוראים בשמות, ואז פתאום מסתרר איזשהו שקט, אבל לא שקט מאיים, וכשהוא מציץ ההורה, הוא רואה את כולם יושבים ומשחקים מאוד יפה באונו. ואיזה נחת זה עושה להורה, איזה כיף זה עושה לו. הוא הולך לצות אצבעות כדי לא להפריע, כי יש לו כזאת נחת מהאחווה הזאת של הילדים, מהחיבור הזה שלהם, מזה שהאחים האלה מאוחים ביחד, מאוחים באלף. הוא לא רוצה שזה ייגמר, הוא נהנה מזה ההורה. ואז פתאום שוב עולים התורים בחדר, והוא בא מבקש, בבקשה, היה כל כך כיף לראות אתכם ככה ביחד, משחקים יפה, עוד קצת שחקו יפה ביחד, עוד טיפה לתשחקו יפה ביחד, כי קשה לי לראות אתכם בריב, קשה לי לראות אתכם במחלוקת, אל תפרדו, תנו לי ליהנות ממכם עוד קצת ככה בכיף, ביפה. ואז, אחרי כל זה, נותן לנו הקדוש ברוך את שמחת תורה. ושמחת תורה זה החג שבו כולם רוקדים עם התורה, כי התורה היא של כולנו, שווה בשווה. עם ילדים במשפחה זה לא כל כך אפשרי, השווה בשווה הזה. אי אפשר שבאמת הכל יהיה שווה בשווה, מכיוון שהצרכים של הילדים שונים. ולפעמים אחד צריך ומגיע לו לקבל יותר מאשר האחרים, כי כרגע הוא זקוק ליותר או לאחרת או למה שזה לא יהיה.
אבל האהבה של ההורה היא תמיד שווה. אולי לא חיבה, כי יש תקופות שעם ילדים מסוימים קל לנו איתם יותר, אז יש יותר חיבה עם הילדים שקל לנו איתם יותר, אבל אהבה, אהבה זה דבר שלא לא משתנה ולא מתחלק, ואין ילד שבאמת אוהבים יותר. יש, צריך לעשות את ההבחנה הברורה הזאת בין חיבה לבין אהבה. יש אמרה נהדרת שאהבה זה הדבר שמחלקים אותו. אהבה זה דבר שלא יכול להיגמר, אי אפשר לחלק אותו. אבל אצל הקדוש ברוך הוא אין כוחות מנוגדים של שמיים וארץ, כמו אצלנו בני אדם שגרים פה בעולם הזה, בעולם המעשה. אצלו, אצל הקדוש ברוך הוא, הכל שלם. כמו שאנחנו אומרים בתפילה, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ולמה אנחנו מתכוונים, על מה אנחנו מדברים, בין מה למה עושה הקדוש ברוך הוא שלום במרומיו. אז למדנו כבר, שכשברא הקדוש ברוך הוא את השמיים ואת הארץ, הוא ברא שבעה רקיעים ושבע ארצות, והוא הפריד בין המים העליונים למים התחתונים, והוא ברא את השמש, והוא ברא את הירח ואת כל צבא הכוכבים, כשכל אחד מהם מהלך בדיוק במסלול פרטי משלו, ומסביבם יש עוד שבעה גלים שעליהם מסתובבים כוכבי הלכת, וגם להם יש עוד שני גלגלים שמסובבים את כל העולם כולו, ולכל אחד ואחד מכל אלה יש מלאך מיוחד משלו, וכל מלאך, לפי מדרש מעם לועז, חציו אש וחציו מים. והרקיעים עצמם מורכבים מאש וממים. ואף על פי שהם כביכול אויבים זה לזה האש והמים, כי אי אפשר לשים הרי במקום אחד גם אש וגם מים, הם סותרים אחד את השני, כולם חיים ביחד שם למעלה בשלום. למה? כי הקדוש ברוך הוא דיבר ואמר להם לחיות בשלום זה עם זה. הוא אמר, עושה שלום במרומיו. וכשם שהקדוש ברוך הוא עושה שלום בכל הבריאה כולה, ושם שלום אפילו בין מים לאש, כך הוא יעשה גם שלום עלינו ועל כל ישראל. אז מבחינת הקדוש ברוך הוא אוהב כל אחד מישראל שווה בשווה. ובגלל זה בשמחת תורה כולם רוקדים ביחד עם שמחת התורה. הרב יחיאל וסרמן מסביר שהריקוד עם ספר התורה, הספר התורה הוא עטוף במעיל, וזה מה שמפגין את השוויון ששווה בין כלל העם לבין, ולשמחה של הריקודים והמצווה הזאת, ולא קשור ללימוד תורה. כי לימוד תורה בהשוואה לספר סגור שרוקדים איתו, מבליט כן את השוני שבין האנשים. כי יש כאלה של תלמידי חכמים ויש כאלה שלא תלמידי חכמים. אבל כשהספר, או כאלה שהם פיקחים יותר וכאלה שהם פיקחים פחות. אבל ביום של שמחת תורה כל המחיצות האלה נופלות, וכולם שמחים ביחד, הגדולים עם הקטנים, הפשוטים עם החשובים, תלמידי חכמים עם כאלה שהם לא, וכולם שמחים ורוקדים בהקפות האלה ביחד עם ספר התורה שהוא סגור ועטוף, שזה מבטא את האחדות ויוצר שוויון, כי התורה אכן משותפת לכולנו. אבל הקדוש ברוך הוא בעצם אומר לנו שכל האחדות הזאת היא זמנית, הוא יודע שהיא זמנית. הרי כך הוא ברא אותנו, עם יצר הרע, כדי שנעמול כאן בעולם הזה קשה, כדי לעשות לצאת תיקון לכל המידות שלנו, כדי שנגיע כמה שיותר קרוב לשלמות הזאת שיש למעלה במרומיו. אבל מהו הדבר הזה שיחבר אותנו אחרי שאנחנו נפרדים? וכאן באה המסכת קידושין, וכתוב ואומרת לנו שהקדוש ברוך הוא אמר, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה, תבלין. זאת אומרת, התבלין, התרופה, מה שיכול לעזור נגד יצר הרע, זאת התורה עצמה. התורה היא זאת שתחבר אתכם ביחד. אם יש משהו שיכול להילחם ביצר הרע שלכם, זאת התורה. אם יש משהו שיכול להילחם בכל התחושות שגורמות לכם להיפרד אחד מהשני, זו דווקא התורה. בשביל זה נתתי לכם אותה, את התורה. כדי שתשמחו איתה ותרקדו איתה. אבל בעיקר תלמדו אותה ותלמדו ממנה ותיקחו אותה כהוראה של עשייה, של קיום ועשייה לחיים שלכם. התורה הזאת בעצם תעלה אתכם על דרך המלך, התורה הזאת תמקם אתכם על שביל הזהב. אז אנחנו יוצאים עכשיו מעונת החגים, יוצאים מהסוכה, יוצאים חזרה אל הבית, אל השגרה, וזאת בעצם נפילה כל כך גדולה מכאלה ימים גבוהים ומפילים,
מלאים בקדושה וקרבה עם הקדוש ברוך הוא. אחרי החיבוק הזה של הסוכה, ואחרי החיבוק הזה שחיבקנו אחד את השני בנטילת הלולב, ואחד את השנייה, וזה כזאת נפילה, כל אחד ואחד חוזרים לעיסוקים שלהם היומיומיים, וזה כמו מנופלים ומתפזרים כזה לכל הכיוונים. אני פוגשת אצלי בחדר על הספה הזוגות, ואליי לצערי בדרך כלל מגיעים כשכבר קלו כל הקיצים. כשהשבר הוא כל כך גדול, ויש כל כך הרבה כאב, וכל כך הרבה כעס, וכל כך הרבה מודלק ורגיש ומדמם, וזה מאוד מאוד לא פשוט. והם יושבים מולי ומבקשים ממני להיות השופט, להחליט מי צודק. הם רוצים שאני אמצא צד מנצח. הם רוצים להכניס אותי לתוך המחלוקת שלהם, כדי שאני אקח צד. והם לא מבינים שאני בצד של שניהם. הם שכחו כבר שהם גוף אחד, הזוג הזה שיושב אצלי. לפני 3 שנים היה לנו שיעור מאלף בבית הכנסת אור תורה שנתן הרב אלי מנצור. והוא דיבר על בריאת העולם מנקודת מבט קבלית, ממקום עמוק יותר, והוא מסביר בשם האריזל, רבי יצחק לוריה בן שלמה, שדרך פעולת הגוף שמתוארת בפרשות של התורה, אנחנו מבינים את העולם הרוחני שבו אנחנו חיים. העולם הגשמי הוא בעצם חלון לעולם הרוחני, ומתוכו אנחנו יכולים ללמוד הרבה על מה שקורה איתנו מבחינה רוחנית. אז הגמרא במסכת ברכות מספרת, וגם הזוהר, שהאדם נברא כשחווה צמודה לגב שלו, גב לגב הם נבראו. דו פרצופי, אומרים שהאדם היה מצד ימין והפנים שלו פנו לימין, וחווה הייתה מצד שמאל והפנים שלו פנו שמאלה. וכל אלה הם מסרים רוחניים שהקדוש ברוך הוא מסביר לנו, ואנחנו תכף נבין אותם. ואז מספר לנו שאדם וחווה נרדמו, והקדוש ברוך הוא חצה אותם ופיצל. הוא לקח צלע, צלע זה מהצד, כמו שיש צלע במרובה, כן? לא, לא דווקא צלע מהצלע, צלע כמו צלע ממרובה או ממשולש. ועכשיו חווה היא ישות נפרדת. ורק אז, אחרי זה, הוא מעמיד את אדם וחווה פנים אל פנים. זאת אומרת, הם היו מחוברים גב אל גב, הוא לקח צלע כדי להפריד בצלע, בחיבור, ואז הוא העמיד אותם פנים אל פנים. הרב יאיר הילר אומר, על בריאת האישה נאמר, אעשה לו עזר כנגדו. והמפרשים כבר הסבירו לנו שהעזרה של האישה היא לא בהכרח להסכים עם כל דבר שהבעל אומר לה, אלא לפעמים הסיוע הכי גדול שהיא יכולה לתת לו זה דווקא בזה שהיא נגדו, שהיא מאזנת את הרצונות שלו, שהיא מאזנת את המחשבות שלו, שהיא נותנת להם סדר וארגון שונה משלו, וכך הניגוד שלה לרצונות שלו הוא בריא וחשוב כי הוא יוצר איזון. בואו נחזור לרב מנצור. הוא מסביר לנו שאת התהליך הזה שתיארנו עכשיו צריך בעצם לחכות, לחיקוי, שיש כאן 3 מצבים. יש בהתחלה חיבור שנקרא attachment, ואז יש פירוד שנקרא detachment, ואז יש מצב שעומדים face to face. יש 3 מצבים. והוא אומר ש3 המצבים האלה זה בעצם החגים שלנו של חגי תשרי. attachment זה כשהאדם הראשון נברא, כשהעולם היה מחובר, וזה לא טוב, כי כזאת אחדות היא לא טובה, זה לא חיבור טוב. צריך קודם כל להתנתק מהעולם הזה, צריך גמילה, צריך התנקות, כדי שאפשר יהיה להשתמש בעולם הזה כמו שצריך. מתי אנחנו מתנקים? העולם נברא בראש השנה. מתי אנחנו מתנקים? ביום כיפור. זה ה-detachment, זה החלק שבו אנחנו מתחילים להתנקות מכל הדברים שאגרנו וסחבנו במהלך השנה, על כל הסחות הדעת שיש בעולם הזה, שקשה מאוד להיפרד מניהם, וכיפור הוא כואב, כי הפירוד הזה הוא לא פשוט, קשה להיגמל, ולכן הולכים לקיצוניות אחרת לגמרי, של 26 שעות של צום ושל תפילה, כדי להוציא את כל מה שאגרנו במהלך השנה, שהוא לא טוב לנו, מהסיסטם. אבל אי אפשר להישאר מרוחקים ומנותקים כל הזמן, אי אפשר יום כיפור כל הזמן,
ואז סוכות מגיע, וזה האנטיתזה הגמור של, של יום כיפור. כל מה שאסור היה ביום כיפור, אפשר עכשיו. זה הפנים לפנים. עכשיו, עכשיו, עכשיו מתחילה העבודה. עכשיו מתחיל החיבור. עכשיו מתחיל החיבור הנכון, בצורה נכונה. כל מה שאסור היה לעשות ביום כיפור, עושים בסוכות. לאכול סעודות, לשתות יין, להתקשט בתכשיטים, להשתמש בעולם הזה, בסחך, בפירות, לחגוג את זה. ואנחנו ממשיכים עם הפייס טו פייס הזה בשמיני עצרת, חווה מול אדם. במוסף של שמיני עצרת אנחנו עושים משהו מיוחד, תכף אני אגיד אותו, וזה מתי שחווה נמצאת מול אדם. זה היום הזה, המיוחד הזה. וביום הזה, כשאיפסנו את עצמנו עכשיו מחדש, אפשר שוב להתחיל להשתמש בעולם הזה בצורה נכונה. לרתום את הגשמיות לטובת הרוחניות. ובתפילה, במוסף של שמיני עצרת, אנחנו באמת מתחילים להגיד, משיב הרוח ומוריד הגשם. במקום מה שאמרנו עד עכשיו, מוריד הטל, לפני ברכת מחיי המתים. את הברכה, את השינוי בברכת השנים שיש בהמשך תפילת העמידה, ותן תעל ומטר לברכה, במקום ותן ברכה, אנחנו כאן מחוץ לארץ ישראל מתחילים רק עוד 60 יום, בדצמבר מתישהו, בארץ מתחילים את זה בזין בחשבן. אבל כרגע, לפני ברכת מחיי המתים, החלפנו במקום מוריד הטל למשיב הרוח ומוריד הגשם. אז מה זה אומר? מה משמעות הברכה הזאת? כמו שאמרנו, אחד השמות של חג סוכות זה חג האסיף. אז אם עכשיו אנחנו אוספות בעצם את כל מה שזרענו בחודש אלול, את כל מה שנבט לנו בראש השנה, את כל מה שגדל לנו בעשרת ימי תשובה, ואת כל מה שפרח לנו ביום כיפור, אפשר עכשיו לאסוף את כל היבול הזה, אוספים את הפרחים, אוספים את הפירות, ועושים מהרוח, מכל הרוחניות הזאת, משהו גשמי. הופכים את הרוחניות הזאת למשהו גשמי, עושים, משיבים את הרוח ומורידים ממנו גשם. בעצם אנחנו לוקחים את כל הרוחניות הזאת ומגשימים באמצעותה בחודש הזה, עכשיו, מעכשיו והלאה, להגשים ולממש ולהפוך את כל התפילות האלה למציאות, להגשים אותם. זה הכוונה של ההגשמה. ואנחנו צריכות עכשיו בעצם לקחת לעשות מין סידור פרחים כזה על השולחן, לשים אותו על השולחן וליהנות ממנו. זה הזמן לקחת את כל הרוחניות. אני חושבת שעוד דקה אנחנו התנתק לנו ואנחנו נצטרך להיכנס עוד הפעם. אז זה הזמן עכשיו לקחת את כל הרוחניות ואת כל הדברים הגבוהים האלה ולהוריד אותם כמו גשם לאדמה, כי בלי הגשם שום דבר שיש באדמה לא יכול לפרוח. לא משנה מה זרענו ומה נתנו ומה חרשנו ומה השקענו, אם לא ירד גשם, אם לא נגשים את זה, אז זה לא יפרח, לא יצא מזה שום דבר. אז זה גם חלק מהעניין של חבטת הערבות בהושענא רבה, על האדמה עצמה, שמבקשים להוריד את הגשם אל האדמה, להגשים את הרוחניות מתוך האדמה. ספגנו כל כך הרבה קדושה, והכלים שלנו התמלאו בכל כך הרבה טוב, ועכשיו זה הזמן לקחת את כל החומרים החדשים האלה ולהגשים אותם. להוריד גשם, להניע את הרוח, את הרוחניות. הנה אנחנו התנתק לנו ואנחנו צריכים להיפגש, להיכנס עוד הפעם. רגע, אני מנסה, לא כזאת טובה בזה, בכל הטכנולוגיה הזאת, אבל אני משתדלת. אני משתדלת, אוקיי, תכף אנחנו מחכים שכולם יגיעו. הנה, עוד מישהו מגיע. אז אנחנו מדברים על כל הקדושה שספגנו בחגים, בימים הגבוהים, כל חגי תשרי שלנו. לוקחים את כל החומרים האלה, לקחת את כל החומרים האלה, להוריד אותם ולהגשים אותם, לעשות מהם, להניע את הרוחניות הזאת ולעשות מהרוחניות הזאת פעולות, עשייה, עזרה הדדית, שיפור של יחסים, שיפור עצמי, דיבורים טובים, זוגיות טובה יותר, שלום בית. אז הנה אנחנו תכף נמחקה עוד שנייה שיכנסו עוד כמה אנשים שעוד לא נכנסו. כדי שאני אוכל להמשיך לדבר על הזוג שלנו שיושב על הספה ולנסות לראות איך הכל מתקשר לנו. אוקיי.
אני פשוט אמשיך כי אפשר, הנה עוד עוד אחת נכנסת. אוקיי, אז אני ממשיכה עם הזוג אצלי על הספה, והוא יושב מולי, והם כאלה פרודים ומפורדים, והוא שוכח בכלל שהיא שם מולו, מכיוון שהקדוש ברוך הוא שם אותה שם מולו, כדי שהיא תהיה, כמו שאמרנו, עזר כנגדו, והאישה לא אמורה להיות עזר, כמו שאמרנו קודם, בבחינת אסיסטנטית שמבצעת את מה שאומרים לה, וגם לא כנגדו בבחינת אויב יורה זיקים ואש, אלא כנגדו בבחינת מולו, כדי להיות לו לעזר, לעזור לו. לעזור לו לראות דברים משם שהוא לא יכול לראות מכאן, ולהפך, גם הוא שם כנגדה, כדי להיות לה לעזר, כדי להראות לה דברים משם שהיא לא יכולה לראות מכאן. זה הדדי. הם שם, הם זה מול זה, כדי להשלים אחד את השני, כדי לעשות משהו מפורד, שלם, הם כדי שם לעשות שלום, בדיוק כמו שאמרנו, על עושה שלום במרומיו. הם כאן כדי לעשות שלום בית. הוא עושה שלום במרומיו, אנחנו כאן לעשות שלום בית. כי כתוב, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. אין דבר שיכול להחזיק ברכה, בגלל זה גם בקידוש, עושים ככה, כזה עם היד ככה ומניחים את הכוס פה, כדי שזה יהיה כלי שיוכל להחזיק את הברכה, שלא ישפך, שיהיה מה שיחזיק את הברכה. אז לפעמים זה מרגיש שכל מה שבעצם צריך, לפעמים זה מרגיש כאילו הכל נגמר, כמו שאנחנו מסיימים את התורה. והתורה בעצם אומרת לנו, כשהכל נגמר, מה שצריך לעשות זה לחזור מיד לנקודת ההתחלה. וזה מה שאני עושה בעצם עם הזוג שיושב מולי. אחרי איזה 40-50 דקות שהיא יורה בצרורות את כל מה שיושב לה עליו, והוא יורה בחזרה את כל מה שיושב לו עליה, ושניהם מביטים בי בציפייה שאני כבר ארים את השרביט ואפסוק מי צודק, אני אחרוץ את הדין מי צודק ומי לא צודק. אני עושה משהו אחר לחלוטין, ואני מגלה עכשיו סוד, ואני מגישה אותו באהבה לכל מי שמקשיב ושומע בחזרה לעולם, כי מלכתחילה הוא הרי לא שלי, קיבלתי אותו מלמעלה. אני מסתכלת עליהם בחיוך של מי, של חתול שאכלת שמנת, ומבקשת מהם, ספרו לי איך נפגשתם. ופתאום כל האווירה בחדר משתנה. ממש מרגישים את זה. כל האווירה בחדר משתנה. עד עכשיו הם בכלל לא הסתכלו אחד על השני. הסתכלו עליי וצעקו ורבו וסיפרו לי כמה שאני לא בסדר. ופתאום הם מסובבים את הראש אחד לשני, והוא מביט בה והיא מביטה בו, והעיניים שלהם ננעלות באיזה נקודה אלומה בזמן אי שם בעבר, ופתאום הוא רואה אותה כמו אז והיא רואה אותו כמו אז, ועולה להם מין חיוך כזה מתוק בפנים, והם יושבים ככה כמה שניות ארוכות ומעלים זיכרונות בשקט בלי לדבר, אבל משהו מאוד מהותי השתנה. ואז הוא אומר לה, צפרי את, והיא אומרת לו, לא, צפר אתה. ואז אני מתערבת בקטע הזה, ואני מבקשת ממי שהרגיש לי הכי כואב מבין השניים, להיות הראשון שיספר. ופתאום הם שם ממש, כאילו זה מין קפיצה בזמן כזאת, הם ממש כאילו שם במקום הזה שהם נפגשו, ביום הזה שהם נפגשו, בשעה הזאת שהם נפגשו. ופתאום הם נזכרים כמה הם בעצם אוהבים אחד את השני, או נזכרים כמה הם אהבו אחד את השני, וכמה הוא מצא חן בעיניה, וכמה היא מצאה חן בעיניו. ואז באיזשהו שלב אני צריכה גם לקטוע את ההשתפכות הנוסטלגית הזאת, כי הזמן נגמר וצריכים ללכת. אבל אני בעצם שולחת אותם הביתה במקום אחר לגמרי ממה שהם היו כשהם הגיעו אליי לפני שעה וחצי. כשהם הגיעו לפני שעה וחצי, הם רצו לקרוא את העולם, לשבור אותו ולחתוך אותו לשתיים. ועכשיו הם נמצאים במקום אחר, כי הם פתאום נזכרו בנקודת ההתחלה. הם נזכרו איפה הכל התחיל. והם נזכרו שפעם הייתה שם אהבה גדולה. ופעם הם נורא חיבבו אחד את השני. ואם נורא נורא רוצים, אפשר לחזור לשם, לנקודת ההתחלה הזאת. אם נורא נורא רוצים, אפשר להתחיל מבראשית. זה עניין של בחירה. אפשר גם לא, אבל אפשר להתחיל מבראשית, לפחות מבחינה רגשית. בספר ותן חלקנו בשם רבנו אחידה, הוא מסביר יסוד חשוב על האמונה בקדוש ברוך הוא.
והוא מסביר את זה על הפסוקים האלה שמסיימים את התורה, והפסוקים האלה שמתחילים את התורה. את הבריאה, את הבריאות, את הבריאות, את החיים. הכל, כל מה שיש שם בתורה ממחיש לפנינו, ממש במוחש את הקיום של, של, של הקדוש ברוך הוא. והתורה רומזת את זה בחיבור של הפסוק האחרון עם הפסוק הראשון. אנחנו מקודם דיברנו על האותיות האחרונות, הוא מדבר על הפסוק, על הפסוק עצמו. והוא כותב, לעיני כל ישראל בראשית ברא השם את השמיים ואת הארץ. אם קוראים את זה ביחד, פתאום אנחנו אומרים, רגע, לעיני בני ישראל נובט את האמונה בקדוש ברוך הוא בעצם הבריאה של השמיים והארץ. כל ישראל ראו את זה, לעיני כל ישראל, זה פשוט מדהים לחשוב על זה. כי תחשבו על זה, זה מעגל, זה גליל. אם מחברים את זה, אז זה מה שכתוב. לעיני כל ישראל ברא הקדוש ברוך הוא את השמיים ואת הארץ. זה פשוט לא להאמין לראות את זה. זה כמו לקחת דף נייר ולהפגיש את שני הקצוות, את הצד הימני עם הצד השמאלי, ומה שהיה קודם שני צדדים, שני קצוות, שני מקבילים, פתאום נהיה, במקום התחלה וסוף, נהיה משהו אחד, מעגל כזה אינסופי, של בלי התחלה ובלי סוף. שבו המילים מקבלות פתאום משמעות לגמרי אחרת. השם ברא את השמיים ואת הארץ ואת העולם לעיני כל ישראל. וגם זה שיש בורא לעולם, וזה שבורא העולם עומדים, העובדה הזאת עומדת מול עיניהם של בני ישראל כל הזמן. העובדה הזאת עומדת לנגד עינינו כל הזמן. אז איזה תבלינים משובחים נותנת לנו התורה בעצם, ולנו ולזוג שלנו שיושב על הספה. איך אנחנו ממשיכים מפה? אז כתוב לנו בפרשית, בראשית ברא השם את השמיים ואת הארץ. בהתחלה ברא הקדוש ברוך הוא שני דברים נפרדים. אמרנו את זה. הם היו מחוברים, נפרדו. עם מהות שונה, עם תפקיד שונה, זה מול זה. כמו שאמרנו קודם, עזר כנגדו. עזר כנגדו, עזר כנגדה. והפסוק הבא ממשיך, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. מה באה התורה בעצם ואומרת לנו כאן? מה ההוראה שלנו כאן אם אנחנו מסתכלים על זה לגבי זוגיות? זה בסדר גמור שיש תוהו ובוהו. זה בסדר גמור שיש גם בלגן לפעמים. לא קרה שום דבר. לא צריכים להיבהל מזה שיש טיפה בלגן. יש כאן שני יצורים, שתי ישויות, שתי מהויות, שהן שונות לגמרי אחת מהשנייה במהות שלהם, כי רק ביחד הן יוצרות שלם, אז כל חצי הוא אחר לגמרי מהחצי השני. וזה בסדר שזה לא מסתדר, וזה בסדר שיש בלגן, וזה בסדר שיש לפעמים תוהו ובוהו. ככה זה כשבוראים עולם, ככה זה שבוראים שמיים וארץ. הם רחוקים אחד מהשני, איכשהו הם צריכים להתחבר. הרגע דיברנו על זה, עם הגשם, אבל כרגע זה בסדר גם להגיד, אוקיי, בסדר. זה קצת יש בלגן, קצת יש תוהו ובוהו, זה בסדר גמור. זה תמיד קשה יותר לפני שזה נהיה יותר טוב. זה חלק מהחוקיות של הדברים, כמו ששלום חנוך שר, תמיד הכי חשוך לפני עלות השחר. ואז מגיע הפסוק הבא. ויאמר אלוקים, יהי אור, ויהי אור. אז הייתה לכם פתאום הערה, הערה ענקית, ונזכרתם שאתם דווקא כן אוהבים אחד את השני. וכל זה, הבלגן הזה של התוהו ובוהו, זה בלגן, זה דברים. אבל באמת, במהות, בבסיס של הדברים, בתחתית, בבפנים של הכל, למרות הכל, אתם אוהבים אחד את השני. אולי קצת איבדתם אחד את השני בדרך, אבל הנה האור נדלק, ואתם שוב רואים אחד את השני, אחד את השנייה כמו פעם. מסוגלים לשים רגע בצד את כל הרע שצברתם לאורך השנים, ולהתענג טיפ-טיפה על האור הזה. האור הזה קיים, צריכים רק להזיז את כל הדברים שמפריעים לו לאור הזה להיראות. וממשיכה התורה וכותבת לנו, וירא אלוקים את האור כי טוב, ויבדל אלוקים בין האור ובין החושך, ויקרא אלוקים לאור יום, ולחושך קרא לילה, והיא בוקר, והיא ערב, והיא בוקר, יום אחד. אז עכשיו אנחנו מבינים שיש אור ויש גם חושך, ויש ביניהם הבדל, וצריך שלא לתת לחושך לזלוג לנו לתוך האור, ולשמור על האור הזה שלא ילך לאיבוד בתוך כל החושך, ולזכור גם שזה צעד אחד, שזה צעד ראשון.
זה היום הראשון. והעולם לא נבנה ביום אחד. קדוש ברוך הוא הרי יכל היה לבנות את העולם ביום אחד. הוא יכל זאת וזאת, בום, ויהיה עולם. אבל הוא לא עשה את זה ככה. הוא ברא את העולם בשישה ימים, בשישה צעדים, כדי להבהיר לנו שכדי לחזור להתחלה, וכשחוזרים להתחלה למצוא שוב אחד את השני, צריך לעשות זה בהדרגתיות, צעד אחרי צעד, לא למהר, לתת יד, ולתת לדברים להעשות בקצב שלהם. לא לדחוף, לא לדחוס, לא לנסות למהר ולזרז תהליכים. עכשיו צריך לברוא את העולם שלכם, של הזוג הזה שלנו, יום אחרי יום, צעד אחרי צעד, לתת יד לתינוק הזה שלומד עכשיו, מחדש, עוד הפעם ללכת. ואז ממשיכה התורה, ויברא אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו. וזה מה אומרת לנו התורה? כל אחד ואחד מאיתנו הוא בצלם אלוקים. הוא בריאה של הקדוש ברוך הוא. ואם הקדוש ברוך הוא יש לו את היכולת לברוא עולם, ואנחנו בצלם של הקדוש ברוך הוא, גם כל אחד מאיתנו יש לו את הכוח לברוא עולם. לא את העולם של הקדוש ברוך הוא, אבל יש לנו כוח לברוא את העולם שלנו, את העולם הפרטי שלנו. על זה אנחנו מדברים. יש לכל אחד ואחד את הכוח, זה כל אחד בידיים שלנו, ברצון שלנו, לברוא את העולם הפרטי שלנו, את העולם שלנו שבו אנחנו חיים. אם אנחנו נחליט שזה יהיה עולם של שלום, אנחנו נחליט אם זה יהיה עולם של שלום או מלחמה. אנחנו לא יכולים לשלוט על הכוחות של כל האנשים מסביב, אבל אנחנו יכולים כן לשלוט על מה שקורה אצלנו בבית. אנחנו יכולים לחיות, לבחור ולהחליט אם העולם שלנו, הבית שלנו, יהיה בית של שלום או בית של מלחמה. האם זה יהיה בית של חסד ונתינה, או שזה יהיה בית של ריחוק והפרדה. זה בכוח שלנו לעשות את הדברים האלה. אנחנו בוראים, כמו הקדוש ברוך הוא. גם אנחנו יכולים לעשות שלום בין שני דברים מנוגדים. כמו שהקדוש ברוך הוא בורא ועושה שלום בין אש למים, גם לנו יש את הכוח לעשות שלום בין שני דברים מנוגדים. אנחנו מתחילים מההתחלה ואנחנו מייצרים משהו חדש, אבל החידוש הזה זה לא כמו החידוש של הקדוש ברוך הוא, כי זה לא יש מאין. זה החידוש במובן של זווית אחרת, נוספת על משהו שכבר קיים. אנחנו בעצם מחדשים משהו שהתיישן. ושאנחנו מדברים על משהו שהתיישן, אז אנחנו מדברים בעצם על להאיר משהו שישן. ישן מבחינת נרדם, הלך לישון. אנחנו מאירים משהו שהתיישן, אנחנו מאירים משהו שהלך לישון, ועכשיו צריכים להאיר אותו, לנסות שוב מחדש להאיר אותו. היא תעזור לו לראות משם דברים שהוא לא יכול לראות מכאן, והוא יעזור לה לראות דברים מהצד שלו משם שהיא לא יכולה לראות מכאן, והם זה מול זה כדי להשלים את השלם הזה. הם שני חצאים שמתחברים מחדש לדבר שלם, לעשות שלום, לעשות שלום בית. כי כמו שאמרנו, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל אלא השלום. אז לפני שאנחנו עוברות לשיר שלנו שבחרתי לנו היום, שיר מדהים, מדהים השיר של היום. אני מאחלת לנו, לכולנו, שנזכה להתחיל מההתחלה עם הרבה אהבה. שנדע להזריק הרבה אהבה למה שיש לנו מההתחלה. ושנזכה להתחדש ולהאיר את מה שהתיישן ונרדם. כמו שכתוב בשיר השירים, השבעתי אתכם בנות ירושלים, בצבאות או באיילות השדה, אם תאירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ. מה הוא אומר? על פי המלבים הוא מסביר, לרוץ ולרדוף אחרי האהבה הזאת, הראשונית הזאת שחיברה אותנו בראשית, עד שהאהבה הזאת תתרצה ותרצה מעצמה שנרצה בה. היא תרצה לצאת מהמחבוא הזה והיא תרצה שנרצה בה, עד שהאהבה בעצמה תחפוץ. אז עכשיו אנחנו נעבור לשיר שלנו. לשיר הזה קוראים שלמים, והוא מקסים מקסים מקסים, ורק אני התאהבתי בו משמיעה ראשונה, ורק אחר כך שבדקתי עליו גיליתי שהוא זכה לשיר השנה במצעד של גלגלץ. בכלל לא ידעתי, חשבתי שרק אני התאהבתי בו, מסתבר שכל העולם התאהב בו. ואת השיר הזה שר עידן רפאל חביב,
והמילים של של השיר הזה נכתבו על ידי אבי אוחיון ועקיבא תורג'מן, וככה המילים הולכות: את מכינה את השבת ומתפללת, אני יכול להסתכל על זה שעות, ואיך את שרה לעצמך ומתביישת, בא לי להיות האיש הזה שמנגן לך, תראי הפכנו להיות יותר דומים, וגם אם לא תבקשי, תמיד אתן לך את כל החיים. בואי אליי, כמו הרוח לגלים, את יפה שאין מילים לדבר, בואי אליי כמו השקט ללילות, את בכל התפילות שבלב. וכל השנים שעברנו, כמה בדרך חשפנו, תראי, הפכנו להיות גדולים. היו מלחמות וניצחנו, כמה רחוק שהגענו, הפכנו להיות שלמים. את מבינה אותי הרבה יותר ממני, ורק איתך אני מכיר גם את עצמי. כשתחזרי כל יום תראי אותי בפתח, אהובתי. אני אומר תודה עלייך, על רגעים פשוטים שאין להם מחיר, וגם כשאת איתי, אני חושב עלייך, את כל החיים. מילים פשוט מקסימות, ואנחנו עכשיו נשמע את השיר היפה הזה. אני קודם כל אבל צריכה לעשות שיתוף. אני אגביר את זה חזק שתשמע. מי כתב את זה? כתבו את המילים אבי אוחיון ועקיבא תורג'מן, הלחן של אבי אוחיון, מתן דרור ועקיבא תורג'מן, הביצוע של עידן רפאל חביב. כך קוראים לו. אני כבר... מקסים עידן חביב. אבי אוחיון כתב את מודה אני ששר עומר אדם. אוקיי, אנחנו אבל צריכים, אנחנו צריכים רגע לסגור את הזה כדי שתוכלו לשמוע את השיר. אוקיי. אני מקווה שתוכלו. מילים יפים. יפות. יפות, סליחה. את מכינה את השבת. שומעים? מתפללת. עוד לא. אני יכול להסתכל על זה. שומעים. אני חושבת פעם אחרת גם סרטית את זה. את מכירה לא. את השבת.